בסוף, המרצה השני, פרופסור ירון צור, הוא הספיק לכתוב לחבר יצירה היסטורית מקיפה הכוללת מחקרים על ארץ ישראל, על האימפריה העותומנית, על טוניסיה, ובשנים האחרונות ירון עוסק כמעט אקסקלוסיבית כן במרוקו, ביהודי מרוקו, וספרו האחרון קהילה קרועה למעשה שינה את כל תפיסתנו לגבי הרקע והעלייה של יהודי מרוקו. ירון צור מאוניברסיטת תל אביב כן ירצה על ההיסטוריוגרפיה של יהודי ארצות האסלאם, עידן האנציקלופדיות. ירון. רוצה לשבת פה? כן, בבקשה, שבת. לא, אני חושב שיש בעיה עם ההקלטה, לא? עם התרגום. אתה יכול לדבר משם? לאחרונה הופיעה שורה של חיבורים בתחומנו שהם פרי מאמץ קולקטיבי של 100 ויותר חוקרים והנושאים אופי אנציקלופדי. מדובר במפנה מעניין וחשוב. ההרצאה של היום לא תעסוק בכל שורת החיבורים אלא באחד מהם, פרי העבודה של המכון המארח אותנו, מכון בן צבי, ואני מודה לה בהזדמנות זאת מודה למכון על העבודה היפה שהוא עשה בכנס הזה, שבמהלכו התוודעתי לא רק לחוקרים חדשים, אלא גם לקבוצת הפיוט שלכם, שלא ידעתי על קיומה, ושלפי דעתי עולה על רוב מה שאני מכיר בארץ מקבוצות דומות שעוסקות. ועכשיו להרצאה עצמה. לפני כ10 שנים פרסמתי את מאמרי ההיסטוריוגרפיה הישראלית והבעיה הדתית. לקראת סופו של המאמר התייחסתי למספר חיבורים סינתטיים שהלכו ונכתבו באותם ימים, ספרו הראשון של מישל על יחסי היהודים עם המוסלמים, סדרת הספרים קהילות ישראל במזרח בעריכתו של חיים, ספריה המסכמים של נינה רוזן על יהודי האימפריה העות'מאנית, והקורס שהלכתי וכתבתי אז באוניברסיטה הפתוחה יהודים בין מוסלמים. 4 החיבורים האלה אינם עשויים מאור ז'אנרי אחד, כלומר אינם מאותה סוגה. ולא חשתי אז, ואולי לא יכולתי לחזות, כי רק אחד מבין הז'אנרים, זה של ספרי הקהילות, יבלוט במיוחד בשלב הזה של הכתיבה ההיסטורית על יהודי ארצות האסלאם. מהו הז'אנר של ספרי הקהילות? במסורת ההיסטוריוגרפית הישראלית, המונח ספר קהילה מקושר למכלול של ספרי הנצחה של קהילות שהיו ואינן. היסטוריה של קהילות שהושמדו בשואה, או לפחות נפגעו קשות מידי הנאצים. מטרת כל כרך להקים לקהילה כלשהי, ורשה, קרקוב, לובלין, יד לשמר את המידע הנוגע לה, למלא את החלל שנוצר בשל האובדן הפיזי בפריטים השאובים ממשאבי המחקר והזיכרון. זה בקווים כללים תפקיד הכרך הבודד, שהוא בעיקרו של דבר מונוגרפיה,
חיבור על נושא אחד, ציבור יהודי שהושמד באזור מסוים. הכרכים ביחד מכל מקום שייכים לז'אנר ספרותי מדעי אחר. הם מכוננים אנציקלופדיה. כך לפחות לפי המעצבים הראשונים של סדרה כזאת, כאשר בנו אותה המתכננים שלה בשנותיה הראשונות של מדינת ישראל, כינו אותה אנציקלופדיה של גלויות. וכוונתם הייתה לענות על דרישות הסוגה, להקים מאגר כתוב מלא של הידע על קהילות ישראל שהושמדו. מאגר המסודר על פי ארצות, חבלים גיאוגרפיים ושמות היישובים בהם חיו היהודים עד בוא הנאצים. הם עמדו במשימה רק באופן חלקי, ולימים לקחו על עצמם אנשי יד ושם לעשות מחדש את מלאכתם. הם השאירו על כנם את עקרון הקטלוג בה, קהילות לפי חלוקה פוליטית וגיאוגרפית, וגם את הכינוי אנציקלופדיה. הסדרה החדשה כונתה פנקס הקהילות, אנציקלופדיה של קהילות ישראל. תחת יד ושם חוזק ההיבט האקדמי של ספרי הקהילות. נוספו להם מבואות נרחבים ואפרט מדעי מלא. בשלב זה גם הוכנסו יהודי המזרח לראשונה לסדרה, הקהילות של לוב וטוניסיה. עד כאן לגבי היבטים צורניים של הז'אנר. עכשיו כמה מילים לגבי צד תוכני. ז'אנר ספר הקהילה הוא בנה, פרי בטנה, של הלאומיות היהודית. הוא משקף את החשיבות שהעניקו הציונות וזרמים יהודים לאומיים אחרים ליחד היהודי ולביטוי המוסדי שלו. הקהילה נתפסה כגוף ששימר לאורך הדורות את גרעין האומה. לכן מן הדין שהוא יהיה מוקד העניין, המחקר והסיפור ההיסטורי. לדעת הז'אנר, התרחשה במומנט קריטי מעין כמוהו, הן בתולדות הקהילות היהודיות, ההשמדה של הרוב הוותיק והמושרש שלהן במזרח אירופה, והן לתולדות הציונות, שההשמדה הוכיחה את התזה הבסיסית שלה, שהגיעה השעה לנטוש את הקהילות הוותיקות לטובת הבית הלאומי. המצאת הז'אנר ענתה איפה הן על הצורך להתאבל על האובדן ולשמר את זיכרונו החיוני לזיכרון ההיסטורי, והן כעדות להצלחת הציונות, שכן מי שנטל על עצמו להציב יד ושם לקהילות שהיו ואינן, היו אנשי הממסד ההיסטורי האקדמי הציוני שהתרכז באוניברסיטה העברית, חניכיו של בן ציון דינור, מי שיזכרו לימים כאנשי אסכולת ירושלים. אני מבליט את הפן האוניברסיטאי של הז'אנר, אבל במסורת החינוך הישראלי, ההוראה והחינוך, יש לז'אנר ספר הקהילה, אח קטן, חובר את הקהילה, אפשר לקרוא לו. והוא נולד כמדומני בשנות ה-50 של המאה הקודמת, כמו אחיו האקדמי הבכור. גם החוברת נועדה לספר על קהילות שהיו ואינם, אם בשל השואה ואם בשל העלייה והגירה מארץ המקור. ומדוע חוברת ולא ספר? כי זה ההיקף הנדרש לצורכי ההוראה, ומכל מקום במה שקשור לנושא יהודי המזרח, שבו במיוחד הורגש מחסור בחומר לימודי, לו היה נדרש ספר, לא היה במה למלא אותו. הן פירות המחקר והן אוספי הזיכרון האישי והקולקטיבי היו דלים בהשוואה לאלו של קהילות אירופה. הפער שייתק את ההיררכיה של הבעיה העדתית, אשכנזים למעלה, מזרחים למטה, אל מדף ספרי הלימוד. עד כאן לגבי הרקע הז'אנרי הקודם להופעת הסדרה קהילות ישראל במזרח של מכון בן צבי. עכשיו כמה מילים עליה. השימוש במונח ספר קהילה, ספר, בהקשר ליהודי ארצות האסלאם, ציין שינוי משמעותי באפשרויות הכתיבה עליהם. הוא בישר על יכולת לצמצם את הפער בנורמות הכתיבה על אשכנזים וספרדים במדינת ישראל. פרי ההתרחבות הגדולה שידע המחקר על המזרחים מאז שנות ה-80. מכון בן צבי, בנה המזרחי של אסכולת ירושלים,
והמרכז למורשת יהודי המזרח של משרד החינוך ייצגו את שני אבות הז'אנר שהוליד אז, עד אז שני אחים, בכור בעיקר אשכנזי, ספר הקהילה, וצעיר בעיקר מזרחי, חוברת הקהילה. האיחוד בין האבות הנפרדים שיקף תמורה משמעותית בהיסטוריוגרפיה הישראלית, בשלות יחסית של המחקר על יהודי אסיה ואפריקה. האיחוד נשא פרי. תוך כ-15 שנים, מכון בן צבי הוציא לאור כרכים רבים המכסים את כל קהילות ארציות במזרח התיכון, צפון אפריקה, אתיופיה, איראן, טורקיה ויוון. אך לא רק הרצון לחסות את כל הארצות בעל סיפוקו, אלא גם הכוונה לסרטט את קווי פניה המגוונים של כל קהילה ארצית. לכרכים השונים נקבעה מסגרת אחידה פחות או יותר, שבה הוקדש מקום קטן להיסטוריה הכללית של הארץ, מקום נרחב להיסטוריה של הקהילה בדורות האחרונים, לתולדות היהודים ועליותיהם, לספרות, העיתונות, התיאטרון, המחול ועוד ועוד. במבצע הכתיבה הקולקטיבית השתתפו טובי החוקרים הישראלים מדיסציפלינות שונות, היסטוריה, מחשבת ישראל, אנתרופולוגיה, לשון וספרות, אומנות ומוזיקה. פה ושם השתתפו בכתיבה גם חוקרים מחוץ לישראל. כל אחד מן המומחים תרם את פירות המחקר העדכניים בתחומו, ולעיתים היה הכרך במה ראשונה לפרסום חידושים במחקר. אפשר ללמוד רבות על הסדרה מניתוח הסטיות שלה מדפוסי קודמותיה. הסטייה המשמעותית ביותר היא בה בקול הבוקע ממנה. אין זה קול השכול והקינה המציין את הסדרות הדנות בקהילות אירופה. על כך אדבר בהמשך. שתיים, בניגוד לקודמותיה, היא לא מכנה את עצמה אנציקלופדיה. והדבר מעורר שאלה, שכן בשל היקפה במבנה הדומה של כרכיה, היא כוננה מאגר מידע רחב ממדים בנושאים מגוונים, מאגר שהתואר אנציקלופדיה יאה לו. כמקובל בסוגה, כל אחד מן הכרכים הוא מונוגרפי, אבל כולם ביחד מהווים מעין אנציקלופדיה חדשה, שעניינה יהודי העולם המוסלמי ומעבר לו. ואם יתווסף לכרכים כולם אינדקס, שיורגן לפי אופי מצטבר זה, הדבר יגדיל את ערכו לכל המשתמשים. אפשר שהתשובה לשאלה מדוע לא ייחסו העורך של הסדרה, ידידנו חיים, וחבריו לצוות ההיגוי, מדוע לא ייחסו לחיבורם ערך אנציקלופדי, ברור ולא הקלו על השימוש בו ברוח זו, נוגע לסטייה נוספת. ציינתי קודם כי במעבר מן האנציקלופדיה של גלויות לפנקסי הקהילות של יד ושם חוזק האופי המדעי של הסדרה החדשה. בפאזה האחרונה, המזרחית של הז'אנר, לא הלכו האורחים לאורך כל הדרך בעקבות אביב הרבחור האקדמי וצעדו שני צעדים אחורה במה שנוגע להפרט המדעי. יש לכך כמובן הצדקה, הגם שחותם המסורת המדעית המוקפדת של מכון בן צבי ניכר בה היטב, הסדרה לא נולדה כמכוונת לעולם האקדמי, אלא למערכת החינוך. צריך היה לסגל אותה לצורכי מורים ותלמידים, ואלה לא תמיד עולים בקנה אחד עם צורכי הסטודנטים והמרצים. עם הזמן, ככל שהתברר הפוטנציאל של הסדרה, נעשה מאמץ ליישר בקו עם הדרישות האקדמיות, אך אותם שורה שלמה של אחרות בענייני תוכן וצורה, שצריכות היו לענות על דרישות האב המפרנס של המפעל, משרד החינוך, היו ונשארו. אני מאמין שאפשר היה להתגבר על בעיה זו וליצור, עדיין אפשר, ליצור במקביל למהדורה המודפסת, מהדורה דיגיטלית עם האפרט המדעי המלא. גרסה ניתנת גם לעדכון שוטף. הסדרה מגלמת את המאמץ הקולקטיבי המרכזי שנעשה בתחום שלנו, בישראל, בדור האחרון. תוספת כזאת, אם במיוחד אם תתורגם לאנגלית, הייתה מעלה ביותר את ערכו ומבצרת לישראל את מקומה העולם במפת המחקר העולמי בתחומנו. בתחום אחד אין כל סטייה מדפוס הז'אנר המקורי, הקהילה, האוריינטציה היהודית הפנימית, ההתמקדות ברשת החברתית היהודית. הקהילות היהודיות ורק הן, הן גיבורות הכרכים הבודדים והסדרה כולה.
כל כרך נפתח בפרק לא ארוך בדרך כלל, שהכותרת שלו הארץ ויהודיה, ובו מככבים המשטר וחברת הרוב. לאחר מכן הם זזים אל הרקע, וגיבורי שאר הפרקים הם היהודים לבדם. זה דפוס שגור בכתיבה ההיסטורית הישראלית ולא רק בה. בישראל הוא נשען בין היתר על ההגמוניה הציונית והעדפות של אסכולת ירושלים. אלה מצידן עולות כמובן בקנה אחד עם דרישות הממסד החינוכי. אבל מבלי להטריס מולן, ואפילו תוך הסכמה מלאה או חלקית עימד, ניתן להציע זוויות אלטרנטיביות למבט על הקהילות, זוויות שלא ייפתחו או ייעצרו בהן בקהילות, אלא באזור שלהם, בסביבת הרוב שלהם, שהיהודים מתפקדים בחלק מן הרשתות החברתיות, לפעמים לבדם ולפעמים עם אחרים. באלטרנטיבה המוצעת, מה שאני מכנה האזור, כלל הרשתות החברתיות בסביבה, הוא הגיבור המקורי ולא הרשת היהודית המיוחדת, הקהילה. זרימת הפריטים החומריים והרוחניים והיחסים ההדדיים בין היהודים לסביבתם נוכחים כל העת, לקהילה אין קיום בפני עצמה. אם נעשה דבר כזה, אולי נמציא אז סוגה חדשה, ז'אנר ספרי האזור. האזורים שונים זה מזה, וסוגות שנולדים לצורכי תיאור אזורים מסוימים לא יסכנו, לא יתאימו בהכרח לאזורים אחרים. דוגמה לכך ניתן לקחת דווקא מלידה אחרת של ז'אנר ספרי הקהילות, הז'אנר בו פתחנו. בעוד שבישראל החל משנות ה-50 של המאה ה-20 מתפתח זן קודר ואקדמי של סוגה זו, במערב ובמיוחד בצרפת התפתח ז'אנר מקביל, אבל אחר לגמרי. בעוד שהזן הישראלי היה אשכנזי כמעט לחלוטין, הזן הצרפתי הצטיין במזרחיות שלו, ביתר דיוק הצפון אפריקאיות שלו. זה אחר זה יצאו לאור כרכים עבים על יהודי טוניסיה, מרוקו, אלג'יריה ועוד. כמו אחיו בישראל סיפר ספר הקהילה הצרפתי על ההיסטוריה, הכלכלה, הרבנים, הפרנסים, בתי הכנסת, בתי הדין וכו'. רק שכל אלה לא נעלמו מכוחה של השמדה, הם פשוט נעזבו בשל הגירה. ספרי הקהילה הישראלית היו מבחינת הדפוס והכריכה קהים או חברים, הצרפתים צבעוניים. הכותבים בספרים הישראלים היו אמונים על כתיבה מדעית וברובם אנשי האוניברסיטה. לא כך בהכרח הכותבים היהודים הצרפתים. זאת ועוד, ספרי הקהילות הצרפתים לא נועדו להיות אנציקלופדיה. בניגוד לאלה ישראלים לא עמד נוחרם שום ממסד, לא פוליטי, לא מדעי ולא חינוכי. אנחנו עומדים בשנות ה-80 וה-90 של המאה הקודמת. הגל האתני התפשט בעולם. מוציאים לאור יהודים צרפתים מסוימים, זיהו בציבור היהודי המקומי עניין בשורשים, וארגנו אלבום נאה ומעניין, ספר נחמד, בלי יומרות מרקיעות שחקים ובלי כל תאום ביניהם. העניין שלהם בו הוא היה בעיקר כלכלי, וכל כרך היה מעין מונוגרפיה שנועדה להימכר טוב לקהל מסוים, שכן טוניסאי לא יקנה ספר מרוקאי, ומרוקאי לא יסתכל אפילו לכיוון ספר אלג'יריה. אבל כדי להבטיח שהטוניסאי ירכוש את הספר המיועד לו, כרך טוניסיה מאויר וכליל. הכלילות היא ההבדל המשמעותי ביותר בין הזן הצרפתי לזן הישראלי של ספרי הקהילות. ספרים על קהילות מושמדות, הרי הן מעין לוויות מאוחרות. אך טבעי הוא שכל האבל ישתלט עליהם וקינה תעלה מבין דפיהם. גם היום, מי יחבר ספר הומוריסטי על קהילת ורשה במאה ה-20? אני משער בנפשי שיש פרקים בתולדותיה הקוראים לכתיבה כלילה וצבעונית, אבל בזיכרון על קהילה שהייתה ואיננה, יש משקל עצום לנסיבות ההיעלמות שלה. אמת, הסוף לא קובע לבדו. מה שקובע הוא החיבור בין הזיכרון הקולקטיבי המצטבר, שקיעי הדורות, לבין פרק הסוף של קהילה. הקץ, טיב הפרידה של היהודים מסביבתם. העובדה שניתן היה להפיק את ספרי הקהילה הצרפתים כספרי שולחן קפה, המיועדים לעילול והנאה בסלון, משמעותית ביותר בעיניי.
היא מלמדת כי לפחות אחד משני המרכיבים הקובעים, הזיכרון המצטבר ובפרק הפרידה, לא שימר את אותותיה של חוויה טראומטית, ואולי בשניהם לא נשמרו אותות כאלה. גם מן הסדרה שייצא וערך חיים, לא בוקע צליל קינה. גם היא התרחקה מבחינה זו הן מן האנציקלופדיה של גלויות, והן מפנקסי הקהילות של יד ושם. הסדרה כתובה ומאיירת אופית, כלומר בנוסח האוניברסיטה הפתוחה, זה הקיצור של האוניברסיטה הפתוחה. מקום הכשרתו המקצועית הראשון של חיים. הספרים יפים, נעים לקחת אותם ליד ולעלעל בהם. הם קרובים מבחינה זאת לספרי הקהילה הצרפתית. האם הקרבה היא רק תוצאה של מטרתם החינוכית? אני רוצה לטעון שהיא תלויה גם במה שאפשר הזיכרון הקולקטיבי המצטבר וזיכרון פרק הפרידה מצפון אפריקה שלאחר השלטון הצרפתי. זה מאוד חשוב שלאחר השלטון הצרפתי. האיחוד האזורי השפיע על שתי סדרות של ספר הקהילה, סדרות כושונות זו מזו משני עברי הים התיכון. גם כן, גם הוא בא בעת, בא בעת הוא יצר מעין שבר בהתפתחות הז'אנר בישראל, שבר מוצדק הנותן ביטוי לאפשרות הקול הייחודי של אזורנו להישמע. תודה רבה. תודה ירון. ירון דיבר על ספרי הקהילה שהם באמת ספרים יפים, חשובים, אבל הוא לא ציין שהם ספרים כבדים ושצריך בדפים מיוחדים בכדי להכניס את כל הסדרות. וחיים, העורך, סיפר לי שמדריכי הטיולים פשוט צועקים, כי לא יכולים להכניס אותם לתוך העתיקים כלפני הטיול. המרצה האחרונה